שנייה, אני חייבת לפנות אלייך, ואת יודעת שאני לא עושה את הדברים האלה. מה זה עכשיו? אבל ההתבטאות שלך אתמול, בעד הסבל של לבנון, זה פשוט בושה וחרפה שיש פה חברי כנסת שלא מסוגלים לתמוך או לגנות את הטבח הנוראי ואת הפשעים, פשעים נגד האנושות שבוצעו בתושבי מדינת ישראל. ואת יודעת שאני לא כזאת. אתם צריכים לעשות חשבון נפש אדיר, המפלגה שלכם. בושה וחרפה. אני מציעה לך, אולי פשוט תפסיקי לקבל כסף ממדינת ישראל. העמדה שלי ממלחמות היא לא חדשה לך. צדקנית. ולחזור על שקרים. אויבי ישראל. מדינת ישראל. אתם אויבי מדינת ישראל. אני חושבת שמדינת ישראל עושה טבח, תפסיקי לקבל כסף. אנחנו אמרנו את העמדה שלנו. דקה שלכם. אני אחת שעשיתי תוכנית לחברה הערבית, אבל החברה הערבית צריכה מנהיגים כמו מנסור עבאס, לא כמוך. אחת כמוך, והמפלגה שלך ההפכה, שלא יודעת מה היא רוצה. העמדה שלנו מאוד ברורה. נגד מלחמות, נגד פגיעה באזרחים. הרב גפני, ההסתייגויות הכל טוב ויפה, אבל אי אפשר, וזה טוב מאוד שאמרה פה אורית, זה טוב מאוד, אנחנו לא יכולים לקבל בתוכנו מישהו שאומר שמדינת ישראל עושה טבח, וזה כל הרשימה הזו, זה רשימה של בוגדים, זה רשימה של שונאי ישראל, זה רשימה של אויבים מבית, הם אויבים מבית, הם פסולים, אף אחד לא אמור לדבר איתם, אף אחד לא אמור להתייחס אליהם, זה בושה וחרפה, בושה וחרפה. בקרב אנשים שנלחמים, אז תלכי הביתה. לא. את יכולה ללכת הביתה. טבח, אנחנו עושים טבח. אני לא אפסיק לקבל כסף אם אנחנו עושים טבח. למה את מקבלת כספי דמים אם אנחנו עושים טבח? למה את מקבלת כספי דמים אם אנחנו עושים טבח? צבועה. אני בבית. צבועה, חסרת ערכים. ולא הרגתי אף אחד, ואני תמיד עמדתי נגד הרג. אני אדלג על ההסתייגויות. זה הסתייגויות שלך. אתה יודע מה היא כתבה אתמול בטוויטר? הלב שלה כואב את השחל לבנון. טבח, טבח היא כתבה שאנחנו עושים. טבח היא כתבה שאנחנו עושים. צבועה, בוגדת. נאי לכל האמור לאילו הקצאת תקציב יהודי להכשרת חיילים ממערך המילואים. צבועה ובוגדת. תעברי ללבנון. תעברי ללבנון או לעזה. ירים את ידו. שבי שם בפרלמנט, נראה אותך. ירים את ידו.